ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף, וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. היא דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר. יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה זהו פרח לחבר, והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה אני בעצמי שאני אוהב אותה עד העננים. היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום, לפחות פעמיים, שאני אוהב עד השמיים. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצל השמש, לספר לה ולצחוק שרק דגים יודעים לשתוק. חברה נסיכה, כתבה
וכזקן. חברתי המיוחדת, לבנות היא אוהבת. כל הזמן מתכננת. והחיוך שלה קטן ומעורר. היא מבינה כל מה שאני אומר, מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי בקפידה מרובה בחשיבה לפרטים הקטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה. אויה, שכחה היא מדריה. במקרה עבר שם צב, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל, והגשם חדל. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר. לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם, לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן.
יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. Thank you.